אני לא חושבת שאני רוצה ילדים עכשיו, כי תארו לכם שאני אצטרך ללמד את הילדה שלי איך עונים ברוורס. אני לא יודעת איך עונים ברוורס, איך אני אלמד אותה? אף פעם אל תחליפי גבר בגבר אחר. תהי אמיצה. תהי אמיצה באמת, ותישארי עם שתיהם. איך אני אוהבת שנשים אומרות שפנימיות יותר חשובה מחיצוניות? סבבה, אבל יש כל כך הרבה דברים חיצוניים שהם חשובים, כמו הארנק שלו למשל, מה הגודל שלו, מה הצבע שלו, כמה הוא מכיל, כמה יש לו בפנים. זה דברים מאוד חשובים, לא רק פנימיות. אין לי בעיה עם אוכל, אני אוכלת הכל. הדבר היחיד שאני שונאת לאכול זה שקרים. מכירו את ההרגשה הקטנה והמעצבנת הזאת שאתם מתחילות להתאהב במישהו? אז זה השכל שעוזב אתכן. הזמינו אותי לאיזה אירוע, אז אני שואלת אותו, מאמי, מה אתה אומר? ללכת או לא ללכת? אז הוא אומר לי, תארי לך כמה ישמחו אם לא תלכי. אמרתי לו, צודק, צריך ללכת. אני לא רוצה שהגברים יגידו שאני רק לטובת אנשים. אז הנה אני עוזרת לכם. אם היא קמה בבוקר עצבנית, אז או שהיא צריכה לאכול, או שאתה צריך לבקש סליחה, או שהיא רוצה חיבוק. תעשה את שלושת הדברים האלה ותשאיר לה 1,000 שקל סתם כדי להיות בטוח.